היום עשיתי היסטוריה בישראל, שברתי את השיא הארצי בניצחונות ברצף בברונסטארט. אני ב-196 ניצחונות ברצף אחי. ובואו תצטרפו איתי למסע של איך הכל התחיל. בהתחלה אני יובל דורה ואגוז שברנו את השיא הקודם של ה-196 ניצחונות. 197 ניצחונות אחי ברצף. היינו שמחים ומאושרים, אבל אז הגיע הרגע שהרס את הכל. טובי, he's very sad. I'm very sad. אחרי ההפסד הכואב הזה, לא ויתרנו. הגענו שוב פעם מחדש עם כמות אדירה של ניצחונות, והיינו בטוחים שאנחנו מקום ראשון בישראל. צי, ישראל חדש, נקבע כאן. אני לא אגלה לכם איך זה נגמר, כי בשביל זה אתם תצטרכו לצפות עד סוף הסרטון. תנו לייק רגע לפני שמתחילים, תירשמו כאילו לערוץ. עשו סאב! קוד 1DC בחנות של הפורטנייט, מתחילים. אני רוצה לשבור ניצחון ברצף. תקשיב, עשיתי לך הכי משתמש, עזוב אותך מהניצחונות, תנחש, זרוק ניחוש כמה יש. 50, 60. תעלה קצת. לא יודע, 100? קצת יותר, אבל ממש על הקצה. יותר מ-100 ניצחונות? איך אני עם יובל דורה הכי לי משתמש עם מעל 100 ניצחונות? אין סיכוי, אחי, זה לא אמין, זה לא אמין. בחיים זה לא אמין. אתה תהיה בעלם. אחי! מה אני רואה? אחי, למה קורא למשתמש יובל דורה המלך ולמה יש לך 180? זה אמיתי? שזה פייק, מבטיח ש... תסתכל על המשחקים. מה לעשה זה, אחי? זה המשחקים גם. 183 ניצחונות ברצף. אחי, מה זה? לא, תראה לי. עשיתי מלא עם אגוז, אתה לא מבין. רגע, מה? הנה הוא קלט. 9 ניצחונות בסולו, 1 ניצחון ב-3-3, ויש לך 183 ניצחונות ברצף? בוא נראה רגע את היומן קרבות, אחי. קרב מכריע סולו. חשבתי אתם עושים את הניצחון, אחי. אם לא מנצחים ומסיימים במקום 4 או 3, זה לא מראה, זה לא מראה. זה מחשיב את הניצחון, אבל לא מראה אותו? שמע, אני בשוק. צ'אט 183 ניצחונות ברצף. אני חייב פרויים לשחק איתם דחוף, או שאני מתחיל... לא, ממש לא, אל תחשוב על זה אפילו. אם אתה עושה אילן, אני ארביץ לך. פוקו לוקו, אני לוחץ אחי, אני חייב לעשות עם פוקו, די זה. אתה לא לוחץ. אני לא מאמין לך. שקט! רואה לי כל הגוף אחי. גם לי. זה לי הולך לבוא. שקט! צ'ר שם, נחמד שם. עוד אחד! הנה. נו, 5-5, נו. הנה, ו... אוי לך. זהו, אני לא מפתיד, יש, אחי! הלו, אמין, אחי! בוא לפה! בוא גם מנצח את המשחק, אחי! בוא לפה, אחי! בום, אחי! בוא ייתן בראש. היידה, לצגו. אחי, שחקו, ריכוז. אגוז ריכוז. משחק הבא מתחיל. תביא דוג, עידן. אוקיי. זהירות מאל פרימו, נייס. וזה הולך להיות גול, ראשון! אחי, צ'אט, אני מרגיש שזה צ'אט! אחי, קורה פה היסטוריה בלייב הזה. W בצ'אט, W טובי. 187, נשאר עוד 9 ניצחונות ברצף ואנחנו מגיעים לסי. אוקיי, טובי, I take the ball. אגוז, give me the ball. כדור, איתן, איתן, איך אתה עולה? give me the ball. I do goal. אוקיי, הנה זה ממשיך. What the player. נייס. גילם, הנה מגיע 188 ניצחונות. אגוז, אחי, 189 ניצחונות ברצף. 189. אחי, זה כל כך קרוב. צ'אט, עוד 7. אוקיי. נייס, אגוז, נייס. אחי, בוא נאגוז, אתה סוחב אותנו. בום. גימי דבול. בום. קאם פליי נוקאוט. 191 ניצחונות ברצף. עברנו לנוקאוט, שוברים סי. אוקיי. אוקיי, נייס. נייס. לטס גו. I go right. מורטיס, די, and... ווינדיס! מורטיס, גו גו! 199 ניצחונות ברצף. נדב, המשחק הזה זה יהיה 200. והמשחק ה-200 מתחילים. מול מוחמד, אחי. מול מי אנחנו? מוחמד. מוחמד, איפה מוחמד? בוא! מוחמד זה ספייק. וואלה, מה אתה תהיה אחי? זהירות, נייס. מוחמד מת! אוקיי, מוחמד מת. הם טובים, אחי, הם טובים. טוב טובי, נייס טובי, נייס נדב,
Oh no, Nadav. Lagging. What you do? Tobi. Tobi, you can do it. Tobi. No, Tobi. Tobi jump. No! No! Chat, זה המשחק המתיים, אין סיכוי. אין סיכוי, נדב, תהיה טוב. סדור, סדור. נייס. לסגור, צ'ט, המשחק המתיים, המשחק המתיים. קיל, קיל דאנג'לו, נייס. אנג'לו מת, אנג'לו מת. זה שלנו, אחי, זהו, אנג'לו פשוט עשה להם הכל. אוקיי. נייס. ואיזה פנג? פנג. פנג, וואנשוט, לטס גו! הנה זה בא! הנה זה בא! 200 ווינסטריק! יאללה, רדי, טובי, רדי. אוקיי. עידן, אתה רוצה להפסיד? רגע, טעות שלי, אחי. נו! שקט, רגע. I do defend. No, Nadav, no! מתי ווינסטריק, no! דאבל יוטובי. שקט, אנחנו מפסידים מתי ווינסטריק, שקט. נדב, תתעורר על החיים שלך, ואתה לא מפסיד את המשחק הזה. טובי, no goal. נדב, איך אתה מת לי, נדב? לא. בבקשה לו. נדב, בבקשה לו. נדב. No. עידן, אתה בסדר? הוא עשית כרגע 201. 205, ווינסטריק. תראה, ווינים באים, ווינים הולכים, בריאות הנפש זה לכל החיים, שתדע. נכון. נדב, טובי. טובי, he's very sad. I'm very sad too. אז אחרי שהפסדנו את הניצחונות והכל היה נראה אבוד, לא ויתרתי ועליתי יום למחרת לייב חדש ביחד עם יובל דורה ואגוז עם משתמש חדש עם 200 ניצחונות ברצף. שימו לב לאן זה המשיך. טוב, צ'אט, 201 ניצחונות ברצף, זה ממשיך. זה לא בוטים. אוקיי. טוב, אגוז. אוקיי, טוב, אגוז. אחי, יש להם מישהו שהוא אוהב כי הכי למעלה. לא דואג. אוקיי, רגע, אחי. טוב, יובל! מגיעים ל-211, תנו לי ב-211! בום! ניצחונות ברצף, צ'אט, אני בשוק, אני לא יודע איך לדבר בכלל, אני לא יודע מה להגיד, כמה הוא, בוא נראה. אחי, הוא 251, נו מה? יש פה מישהו בלייב שהוא כל רגע צעד לפנינו בניצחונות. שימו נוקות ושימו דמויות מתאימות. אנחנו בדרך להגיע למקום ראשון בארץ בניצחונות. אנחנו על מספר מטורף. יופי, הנוקאוטים אמורים להיות מירי. קדימה. יופי. נייס. לא עוצרים, צ'אט. זה הראשון שמפסיד לדעתי. אה, זה קרד זה למעט. אאו. אל תדאג, אגוז. יש לי את האתגר עליי. איי. טוב, יובל. אוי, אתגר עליי, אתגר הוריד אותי. ביי, אגוז. טוב, יובל. בום. יופי. 252, קדימה, רדי אפ. ריכוז, בבקשה, ריכוז. קדימה. קדימה, יופי ילד. היי שמי, יאללה, אתה רואה אותו? יופי ילד! סע. אוקיי. מעולה. מת. קדימה. אני עולה לרוזה. בוא מצליח. אופה. מעולה. יופי. צ'אט, הנה זה מגיע. הנה זה מגיע. תנו לכהן את הגביע ו... 260 ניצחונות ברצף, כמה הוא? אחי, הוא לא מוותר! לא מאמין לך! אחי, הוא 262, אחי. לא, יובל, אחי, אני רציני. אחי, תן לנו לעקוף אותך. זה לא נגמר עד שזה נגמר, קדימה. הוא עומד. נייס. פרנק עליי. הכל טוב, יש לנו. פני וואן שוט, פני מתה, שחקו נגד פרנק. אח שלי יוסף. אוקיי. Let's go. Ready? Nice.
לא עידון, טוב עידון! עוד משחק אחד ואנחנו מגיעים ל-280 ניצחונות ברצף, מה שאומר שאנחנו מקום ראשון בישראל בניצחונות ברצף. שימו רדי. אי לא אדגר. אנחנו נגד ישראלים, אנחנו נגד ישראלים. אביה, אביה, כן. אביה, תמזור, כפר עליך, אביה. טוב, בסדר, אני הולך על אביה. יופי, איפה אביה? הנה אביה, אביה פה איתי, צ'סטר פה איתי. ו... כל טוב. ביי ביי אביה! יאללה, let's go, שתכם! לא. טוב! אני משיג אל פרימו ואני דופק לו אל פרימו בקיל האחרון. בקיל האחרון, אל תיגע, אגבל. תשאיר לו את הבי, תשאיר לו את הבי. תשאירו לי מישהו אחרון, תשאירו לי מישהו אחרון. אוקיי, מעולה. תוריד את הצ'סטר. לא, יובל, את הצ'סטר. לא, עבוד! עבוד, עבוד. 280 ניצחונות ברצף ועוד 5, 4, 3, 2, 1, אל פרימו! נו! בום! היי, די, די! אני לא מאמין, צ'אט. אני לא מאמין אם זה קורה. 280 ניצחונות ברצף, אחי. אנחנו יושבים על זה כבר ימים על גבי ימים, חודשים, עד שהגעתי לרגע הזה של 280 ניצחונות ברצף. סי ישראל חדש נקבע כאן, חבר'ה תירשמו לערוץ. יובל, מה יש לך להגיד? אבל יוצא, תשמע איזה מטורף, עידן, אלופי ישראל, עידן, אלופי ישראל! אקוס, מה יש לך להגיד? אחי, אני לא יודע מה עובר עליי. אני לא מאמין, 280, אחי. תראו את הצ'אט, אחי, כל הצ'אט דאבל, חבר'ה.